אלה טוב אנשים בלילה, אני שמח שאתם איתנו, שמח להיות איתכם, והיום אנחנו עם, בחור, איש, שלפני כמה זמן אמר אליי את אחד המשפטים הדרוניים ביותר שאדם יכול להגיד על מישהו. אני אומר את זה בשמחה ובחיבה, נכון? מה אמרת, תגיד? האם לילדים שלך יש תולעים בתחת? זה הכל. זה מה שהוא אמר. נורמן ניסה, שמוכר לכל כאמג'ד, והמשפט הזה היה כחלק מהדמות שלך, שכתב לך סייד קשה, קשורה. הדמות גם המצוינת, והסדרה המצוינת הזאת, וגם הסדרה ההיסטורית הזאת. זו סדרה היסטורית. נדבר על זה, נדבר על התיאטרון שאתה פותח. אלמינה. איך? אלמינה. אלמינה. זה אומר הנמל בערבית. הנמל, וזה בנמל. כן. הגיוני. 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 אבל, ונגיע למקומות האלה, אני רוצה קודם כל שתתחיל איתי בילדות שלך. תן לי תמונה שלך, איזה גיל מעניין? נגיד 10, 12, 13? אני יכול להתחיל ממה שנולדתי. לא, נולדתי ב-67, מלחמה. באמת? נולדת ב-67? מלחמת ששת הימים. מה אתה אומר? כן. מה, יוני? כן, יוני, 17 ביוני. ואז התגלגלתי לוואדי ניסנס, גרנו בחדר אחד. אני, אבא שלי ואמא שלי ואחותי ואחי. בחדר אחד שהיה מחולק גם ארון כזה, שהיה מטבח מאחורי זה. הנורקמנים שם היו גונבים לאבא שלי את הגרביים מהחבל כביסה. אבל אבא שלי אף פעם לא התרגש, כי לא היה לו כסף, אז לא היה אכפת לו גם, כאילו, גם ללכת בלי גרביים. ואז עברנו להיות, להיות נרקומן ולגנוב גרביים, כן. אתה צריך להיות מאוד נואש. כן, לגמרי. זאת אומרת, גם בתור נרקומן, בוואדי ניסנס הם היו נואשים. טוב, נורקומן היה גונב כל דבר, אז לא משנה. עכשיו, גרביים הוא נראה לי גנב לא בשביל להסניף אותם. לא, לא, למכור, אבל כמה... לא למכור. לא למכור, לגלוש? לגלוש, כן, כן. אז בגלל זה אבא שלי לא עשה מזה עניין, כי אמר, מסכן, אין לו. אז שיהיה, גם הוא אין לו אבא שלי, אבל לא משנה. מה אתה אומר? ואז גדלתי, עברנו לדירה שלושה חדרים, יותר בעירה, וזהו, ולמדתי בבית ספר תיכון, קרמל, וגדלתי, ו... טוב, אתה נותן לי את ההיסטוריה שלך ב-30 שניות, אני רוצה תמונה שלך, תן לי בגיל 15, אני תראה לי אותך בגיל 15. ב-15 בוואדי ניסנס, אני, יש לי גם תמונות בראש שאני יכול להגיד, זה תמונה שהייתה לי בראש ולא יוצאת לי מהראש, זה שראיתי פעם רצח. לא. מישהו רצח מישהו. אתה קצר לזה לילה, אני... עם סכין. באמת? כן, ראיתי את זה בתור ילד כזה נער, ונורא נבהלתי. ומה שאני זוכר, תמונה זה הרגליים שלו, הכחולות, ששמו אותו באוטו כזה, ווילז. זה עם מאחורה כזה פתוח. כן. והרגליים שלו יצאו מתוך זה, וזה התמונה הזאת עד היום חרוטה לי בראש. זה תמונה של ילדות. יפה. נולדתי בששת הימים. והתמונה שאני זוכר זה מכניסים מת ל... כן, איזה ילדות. אני הייתי איש מצחיק, הייתי שחקן מצחיק. ילדות טובה, אני חושב, כן. גם בגשם היינו צריכים לעבור את הכביש, לשים קרשים בשביל לעבור למכולת ולחזור. לא היה סירות כאלה. תגיד רגע, זה מה, אתה מדבר על עוני גם, נגיד? כן. עוני. כן. במה עבד אבא? אבא שלי עובד, עבד בבניין. עבד בבניין. כן, אמא שלי הייתה בבית. וזהו, מזה התפרנסנו. וילדות מעורבת, שכונה מעורבת? שכונה שחיינו יחד עם שכונה מוסלמית, גרנו ממש חדר ליד, והיינו אוכלים ביחד. אתם נוצרים? כן, והיינו אוכלים ביחד ושותים ביחד והכל, זאת אומרת, הבתים היו פתוחים. ויהודים גם? לא, לא היה יהודים, אבל כשעברנו לעיר למטה, גרנו מול שכונה, מול אנשים מרוקאים, משפחת אלקיים. שגם הדלת שלנו הייתה פתוחה כל הזמן, גם שלהם. ואמא שלי ביום כיפור לא הייתה מבשלת, כדי שהם לא יריחו את האוכל. ואז הבנתי כאילו למה היא לא הייתה מבשלת. אמרה לי, חרם, הם לא יריחו. ולא הבנתי שיש צום, שהם צמים. ובסוכה, כמובן, אנחנו הראשונים שהיינו בסוכה. והקוסקוס הייתה, היו מכניסים אלינו הביתה ובקשה. זאת אומרת, היה שיתוף די נורמלי, מה שצריך להיות היום, ואיננו. וכילד, כנער, אתה גם חווית, אבל, או חוויות, או תחושות של, של אפליה, של כעס, של תחושת זרות?
לא בתור ילד, לא, כי דווקא אף פעם לא חשבתי שהשכן שלי הוא יהודי ושזה משהו לא טוב, וגם הוא אותו דבר. אז גדלנו ככה ב... כאילו, כמו שצריך להיות, כן, לא עשינו מזה עניין. מתי זה פעם ראשונה קרה לי? שהלכנו עם הצופים, להיפגש עם צופים יהודים עברים בחיפה, ושם התחברתי עם ילדה, הייתי נער אז, ו... ויום אחד, כאילו, הרגשתי שהיא חברה שלי, והתחברנו. ילדה כזה. יהודית? כן, אוקיי. יהודיה. יהודיה. והתחברנו, ואז יום אחד אני, לא יודע מה, הצבנתי אותה או משהו כזה, ואז היא אמרה לי, ערבים לוכלך. שם נפל לי הסימון, כאילו, כל כך נעלבתי. לא בגלל העניין הזה של ערבי או לא ערבי, אלא בגלל שכאילו גם העניין שלה, בואי נה, אני אהבתי אותך. כאילו, ולמה? למה לפגוע בי? ונורא נעלבתי ולקחתי זה ממש קשה, זה, עד שהשתחררתי מזה לקח לי כמה שנים טובות. והבנתי שיש משהו לא בסדר שם. מה? של הגזענות הזאת, של, של באמת ש, שאנשים שאתה לא מכיר, אז פתאום זה מרחיק אותך. וברגע שהכרתי את האנשים האלה, השכנים שגרו לידי, אז לא הייתה שום בעיה. זאת אומרת, להכיר את האחר זה הכי חשוב. שזה גם, זה גם מעיף אותי לסדרה שנגיע אליה, זה חלק מהעבודה שהיא עושה, אני חושב, אבל אני רוצה עוד רגע להישאר שם. או שתי עובדות אני רוצה לתת עליך. נורמה ניסה, למי שמצטרף אלינו, האורח שלנו. אחת, שבסופו של דבר התחתנת עם אישה יהודיה. כן. זאת אומרת, החוויה היא, לא הייתה טראומה כזאת שגרמה לך לא לעשות את זה. לא, לא בחרתי את האישה שלי בגלל שהיא יהודיה. לא, לא, ברור, אבל אתה יודע, אתה יכול להגיד, וואלה, זה לא ילך. כן. אהבות ראשונות, זה צלקות יפות יכולות לעשות. כן. אז זה דבר אחד. דבר שני, שאחד המקומות שחייכתי כשקראתי את התחקיר עליך, זה שהיית שר בכנסייה. כן. שזה הכי רומנטי בעיניי, או שאני טועה. תשמע, הייתי ילד. בסדר, אבל אני מנסה לדמיין אותך עומד עם בגדים של כנסייה כאלה, ושר, איזה יופי. הייתי ילד, והייתי נורא אוהב לשיר, והקומר אמר לי, בוא נה, יש לך קול יפה, בוא, תשיר. ופעם ראשונה עמדתי כביכול על במה, שזה בכנסייה, יש איזה במה ויש קהל, וכולם מקשיבים לך, ואתה שר, ואתה שומע את הקול שלך בגלל העד של הכנסייה, אז זה נורא יפה. ופתאום התחלתי ליהנות מזה. ואחרי זה שסיימתי י' ב' נהייתי זמר חתונות. והיה לי הרכב, והופעתי בחתונות 3 שנים. אבל הכל טוב ויפה, והכל מקסים, ואתה אומר גם אוקיי, ושכנות טובה, ואוקיי, בחורה פגועה, או זורקת לי משהו גזעני, וזה פוגע בי. אבל בגיל 18 ניסית לעזוב את הארץ בעצם, לא? כן, חשבתי לעזוב, עזבתי בעצם. עזבת את הארץ, לא עושים את זה מרוב של טוב. לגמרי, עשיתי מסיבה, ועשיתי מסיבת פרידה, ונפרדתי מכל החברים, אמרתי, טוב, אני הולך. לאן הלכת, לאמריקה? לארצות הברית, כן. במטרה לעזוב? במטרה לעזוב, לגמרי. למה? כי התייאשתי, לא הלך לי, לא מצאתי את עצמי, ואמרתי, טוב, זה לא המקום שלי כנראה. ועזבתי לשם. לא מצאתי את עצמי מהבחינה החברתית, מבחינת עבודה, מבחינת התפתחות. עוד לא ידעת שאתה רוצה להיות שחקן? לא, ממש לא. אוקיי. ואמרתי, אולי אני אמצא את המקום שלי שם. יכול להיות, מדברים על אמריקה שיש בה הרבה אפשרויות, ואתה יכול באמת להצליח. ובאמת נסעתי 4 חודשים, השתעממתי פחד. לא היה שום חבר, אפילו חצי חבר לא היה. איפה היית לארצות הברית? בסן דייגו. סן דייגו. אצל דודות שלי, יש לי דודות שם. ואז אמרתי, טוב, אני חוזר. כנראה זה המקום המיועד לי, זה המקום שלי. וחזרתי, ואני לא אעזוב את הארץ יותר. וואלה. ציוני? לגמרי. אוקיי. איסה זה ישו, לא? נכון. איסה בערבית זה ישו. אוקיי. לא, פתאום התחבר לי עם הכנסייה. אני לא נורא מסודר בשיחה הזאת, אבל אתה תסלח לי. הבית... כשאנחנו מדברים על 15-16 ועל הבית וזה, יש תודעה פוליטית? הייתה תודעה פוליטית? תשמע, התודעה הפוליטית לא הייתה. העניין הזה של פוליטיקה, אף פעם לא דיברו על זה, פחדו. אני זוכר את עצמי בתור נער, פעם ציירתי דגל פלסטין על המרפסת, ואבא שלי נורא כעס עליי, כי הוא פחד, ואמר לי, אל תעשה את זה עוד פעם. יש הרבה דיבור, כשיוצא לי לשבת או לדבר או לראיין, ערבים ישראלים מדברים על ההבדל הגדול בין הדורות. הדור שלך? והדור של ההורים, במובן של, נגיד, הדור של ההורים,
זה קצת יותר כמו אמג'ד. זאת אומרת, יותר רוצה לרצות, יותר מפחד. והדור שלך, הדור היותר צעיר, הרבה יותר בוטה, הרבה יותר, הרבה פחות מרצה. אולי, אולי זה אומר דבר טוב על החברה הישראלית, אתה יודע? אולי, כאילו, יש תחושה של, וואלה, אפשר? צריך? אני אומר שתמיד, בחברה הישראלית זה תמיד אפשרי. העניין הוא של ה... אני לא הייתי אומר שהדור הישן הוא כמו אמג'ד, כי זה לא. אמג'ד הוא, הוא דווקא הדור של היום. הדור הישן הוא פחד לדבר אפילו. הוא פחד לדבר מהפחד הפיזי, כביכול. אבא שלי מהקורא ברעם. והוא אחד, הוא בתור הילדות שלו הייתה זה גירוש, בעצם הוציאו אותו מהבית שלו ב-48. אז הוא זוכר את זה עד היום, והוא, יש איזה טראומה אצלו שאף פעם לא דיבר עליה. ובגיל נורא מאוחר שלו, הלכנו פעם לכפר וראינו את הבית שלו, ופעם ראשונה אני רואה שהוא נגע בדופן של הבית, וירד לו דמעות. ושאלתי אותו, אבא, למה אתה בוכה? הוא אומר לי, זה הבית שלי פה. והתחיל להסביר לי את כל הבית, ופעם ראשונה הוא מסביר לי את זה. בן כמה היית? הייתי בן 17 או 18. כל הילדות זה הושתק. הושתק, הוא לא דיבר על זה. ופעם ראשונה אני רואה את אבא שלי בוכה, ולגמרי זה, זה היה לי כל כך קשה, שאחרי זה שעשיתי את השיבה לחיפה בקאמרי, עשיתי בדיוק את התנועה של אבא שלי שנגע בפתח של הבית. וזה, והרגשתי את אבא שלי שם, שהוא חזר הביתה שלו, אבל הבית שלו כבר לא הבית שלו. מה זה עשה לך? לתודעה שלך? מעבר ל... אני לא שואל על רגש, אני שואל על מחשיבה. זה עושה לך בגרות, זה עושה אותך יותר מבוגר, זה עושה אותך ממש אפילו זקן, מבחינת האינפורמציה והידע והחוכמת חיים. ואיך צריך להתנהג. זאת אומרת, אתה כבר בתור ילד, אתה כבר יש לך דברים מעבר לגיל שלך, שלא צריכים להיות עליך. זאת אומרת, אם הייתי חי בנורמלי, אז הדברים האלה לא היו צריכים להיות עליי, צריכים להיות דברים אחרים. אבל זה מה שעושה, ופתאום אתה מתבגר. שנה אחרי זה ניסית לעבור לארצות הברית, אם אני עושה את החשבון נכון. כן, נכון. חשוב לך שהסיפור הזה יעבור גם לילדים שלך? בוודאי, הילדים שלי יודעים את הסיפור על ברעם, יודעים על הסבא שלהם, יודעים עליי, יודעים הכל. אני לא מסתיר כלום מהילדים שלי. לא, לא עניין של להסתיר, השאלה אם זה חשוב לך חשוב לשמר לי... את התודעה הזאת, את הזיכרון הזה. בוודאי, בוודאי. כן. זה לא עניין של ערבים יהודים פה. זה עניין של דברים שצריכים לדעת. זה כמו שעכשיו יודעים על בלי להשוות, אבל כל האסונות, כל המלחמות, כל האלה שנהרגו, כל היום שואה, כל הזה. זאת אומרת, כל הזמן משמרים את הזכר הזה, את הזיכרון הזה. ואני חושב שכן זה חשוב לדעת, כן חשוב לדעת, כי רק ככה אפשר לשנות ולעשות דברים יותר חיוביים. כשאתה משווה את המצב, אפרופו היכולת, אפרופו הגזענות, אפרופו השוויון, כשאתה היית נער להיום, המצב השתפר או נהיה יותר גרוע? נהיה יותר גרוע. כשהייתי נער היה יותר טוב, היחסים היו יותר טובים בין יהודים לערבים לדעתי, השוויון היה הזדמנויות יותר טובות בעיניי, כן. לא היה מודעות, לא היה עדר, בוא נקרא לזה, היום אני קורא לזה עדר, כי יש איזושהי תחושה של עדר, שכולם הולכים אחרי מישהו ולא לרגע עומדים שנייה ואומרים, רגע, באמת אני חושב ככה? באמת אני רוצה להצביע בעד זה או בעד זה? הגזענות חוגגת, ולא רק כלפי יהודים, כלפי ערבים, אלא גם כלפי יהודים בעצמם. גם ראינו ושמעתי על האתיופים שבכלל סירבו לקבל אותם לבתי ספר, או על הרוסים שהם כאילו רוסים מול מרוקאים. זאת אומרת, יש הגזענות פה חוגגת ואף אחד לא עושה כלום. במקום שהממשלה תבוא ותגיד, אוקיי, חבר'ה, בואו נתעסק עם הדבר הזה ונפסיק עם זה. לא, אז הדברים קורים וכל הזמן קורים וזה מחליט. אני רוצה להציע לך הבחנה. בין מצב רוח כללי ורגשות כלליים כמו של גזענות, כמו של עוינות וכולי, לבין הזדמנויות ואפשרויות. אני רוצה לטעון את הטענה הבאה שאולי מבחינת מצב רוח, אנחנו חברה יותר גזענית היום, אבל מבחינת אפשרויות שפתוחות לפרטים יש יותר אפשרויות. אני לא חושב שמה שאני שומע בטלוויזיה וברדיו זה לא מה שאתה מדבר עליו.
אני שומע הרבה, והייתה כתבה בטלוויזיה, בערוץ 2 נדמה לי, של כמה שהערבים מנסים להתקבל למקומות עבודה, למרות שיש להם תעודות וזה, והם לא מתקבלים, וברגע שמשלמים את השם לאבי, פתאום מזמינים אותו לעבודה, כן. אז אני לא חושב שזה משתפר, אלא זה דואך וזה הולך למקום לא טוב בעיניי. יופי, מעולה. השיר הראשון שאתה בחרת, נורמה ניסה, זה היה אמל מורקוס. כן. מה? אמל מורקוס זה חלום, זה נקרא, זה שיר נורא יפה, אני אוהב את הזמרת הזאת, ושיר בערבית. יאללה.
אמל מורקוס, אנחנו עם נורמה ניסה כאן באנשים בלילה, ו אתה מדבר איתי לפני השיר הזה על זה שבתחושה שלך הדברים הולכים ומדרדרים או מחריפים מבחינת ה ואל תוך החברה הזאת שהמצב בה הולך ופוחת לפי הרגשתך, קופץ את הסדרה הזאת ב-2007. כן. שזה מעשה, שזה חתיכת מעשה בפריים של ערוץ 2, סדרה בערבית. כמה היה לך ברור, היה לכם ברור, שזה מעשה בזמן העשייה? שזה קורה דבר כאן? לא היה לנו לא. שמץ. מה הולך להיות. קודם כל בסדרה, לדעתי בעונה הראשונה היה פחות ערבית. פחות ערבית, כן, זה היה משהו מוכתב שצריך להשתמש ב-70% עברית ו-30% ערבית. שזה בשביל ההתחלה, והרבה גם מהמגזר הערבי שנאו אותנו, והתחילו ממש לצאת נגד השגרה. למה? בגלל שחשבו שאנחנו מייצגים אותם לא טוב, וכל מה שאנחנו מדברים זה לא נכון, והיה אפילו אנשים שתקפו אותי ברחוב, כאילו מלולית, ממש בצורה ממש לא יפה ובוטה. מהמגזר? כן. ובסדר, אבל זה בתור התחלה, כי פעם ראשונה עושים פריים טיים בערבית באמצע. התייחסו אליכם כאילו, או אליך, כאילו אתם הולכים ועושים משהו שהיהודים יאהבו, ועושים לנו בושות כדי שהיהודים יהיו מבסוטים. לגמרי, זה כאילו אנחנו מרצים את היהודים ועושים את מה שהם רוצים. וקצת נניח, כמו שנניח יש ביקורת על יוצרים יהודיים שכותבים דברים ביקורתיים ומצליחים בחוץ לארץ עם זה. כן. משהו כזה. בדיוק. אז תשמע, בהתחלה זה היה נורא קשה, אבל המשכנו עם זה, ועשינו את קודם כל, הרייטינג לא היה כזה גבוה כמו העונה השלישית. בעונה השנייה עשינו והמשכנו, וכמובן בגלל קשת גם שהמשיכו, וסייד ושי קפון ופרן הפקות שאמרו, אוקיי, בוא נמשיך. והמשכנו עם זה, באמת, וקשת עשתה סקר. במגזר היהודי והערבי, ומצאו שהאחוז צפייה של הערבים הוא יותר גדול מהיהודים. שזה נדיר. שזה בדיקות רייטינג. כן, שזה מעולה. כן. ובעונה השלישית התחלנו עם רייטינג של 32%. שפשוט כבודו נהיה האח הגדול איכשהו. האח הגדול, התלבשנו על האח הגדול. גם הפרק התלבש על האח הגדול, גם הפרק של הכניסה לאח הגדול. אני חושב שיש בזה גם בעונה השלישית הרבה אומץ מבחינת צייד, גם מבחינת הכתיבה, מבחינת הבימוי. יש ממש אומץ ותעוזה. דוגמה לאומץ, דוגמה לאומץ. כל מיני למשל שהביא בעונה השנייה את ה... חוץ מזה שהוא מדבר על התולעים של הילדים שלי. לא, באמת. טוב, זה שאתה צריך ללכת לרופא, קח אותם, באמת. זה היום איזה משחה של שום וזה, כמו שאבא שלי נתן לי בסדרה. שזה שורף לגמרי. אבל... בעונה השנייה, למשל, היה פרק 8, זה פרק יום העצמאות, שזה הכניסו אותה נקבה, למרות שהיה, הציעו איזה חוק של לא לדבר על נקבה, ומי שמציין את זה וזה, שטות של חוקים של ליברמן והחברים שלו. אבל עובדה שבדרך ההומור, דרך הסדרה, הוא הצליח להחדיר את הנקבה, את האסון שקרה לעם הפלסטיני. יחד עם יום העצמאות, שזה גדולה בעיניי, שזה משהו שממש להעז, והקהל קיבל את זה והצופה קיבל את זה בצורה טובה ביותר. זאת אומרת, אפשר להכיר בסבלם של האחר, אפשר להגיד, חבר'ה, טעינו, בוא באמת הלאה, בוא עכשיו נראה איך אנחנו מסתרים את העניין. זאת אומרת... זה סוג של מעשה פוליטי, זה סוג של... תראה, האוויר שאנחנו רושמים הוא פוליטי, כל דבר שאנחנו עושים פה בארץ הזאת הוא פוליטי, אז כאילו אי אפשר לעשות משהו שהוא לא פוליטי. גם כשאתה הולך למכולת זה נהיה פוליטי, הכל פוליטי. אני מסכים איתך, אבל אני חושב שזה אפילו יותר פוליטי, אני חושב, אבל באמת לשדר... כמה אתה מרגיש של, נניח, להצלחה, בהצלחה יש חלק לסקרנות של יהודים לגבי איך זה באמת אצל הערבים? כמה אתה, מתוך התגובות שאתה שומע, או מתוך ה... כמה יש את המקום הזה? תראה, אני מרגיש שמתחיל להיות איזשהו אמירות כאלה. אני לפחות, אני אגיד לך מה אומרים. לפחות התגובות השתנו במהלך העונות? כן. ממה למה? תגובות מערבים הבנתי, תגובות מיהודים.
ביהודים זה לא, זה היה נחמד כזה אף פעם, כאילו בעונה הראשונה זה בכלל לא התייחסו, בעונה השנייה אמרו, יפה וזה נחמד, יפה, בעונה השלישית בכלל טסו, כאילו, אמג'ד המלך, כאילו זה נהייתי מלך, אפילו בא אליי איזה יום אחד מתכנאי מחשבים, איך שהוא נכנס, הוא אמר, יו, זה אתה, יו, אני מאמין, וזה, תקשיב, אני מצביע כהנה, והתחיל להגיד לי, ותקשיב, אני שונא ערבים. אמרתי, בואי נה, עוד מעט תגיד לו, תבוא תרביץ לי, וזהו, נגמור עם זה. ואז הוא אומר לי, לא, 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 אתה עושה, בסדרה הזאת, הוצאת אותי מטומטם לגמרי. ועכשיו, אם אתה רץ לכנסת, אני מצביע בעדך. אז אני שוקל את זה עכשיו לרוץ, לא רק יאיר לפיד, גם אולי אני אלך לכנסת, ועשה לי איזה מפלגה, לא? למה לא? למה לא? למה לא? זאת אומרת, יכול להיות שזה באמת... משנה, יכול להיות שזה באמת משנה, נוגע. זה משנה, כי נוגע. אמרו, תשמע, יש גם תגובות שאמרו, דרכך יבוא השלום. ואתה מקרב לבבות. ואיזה כיף שיש אותך. ודברים כאלה, אתה יודע, שאתה אומר, אוקיי, אז זה עושה משהו לאנשים. זה לא יכול להיות שלא עושה כלום. וגם אם זה לא עושה, אתה יודע, עדיין אנחנו מדברים על סדרה קומית, דרמה קומית, שהיא ראויה, והיא בטח. נמצאת בפריים טיים, והיא טובה. לא צריך תמיד לייחס את הדברים. לא, בטח, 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 לא, אני רק חושב, אני, זה הדברים... וזכינו ש... בפרס גם. ברור, זה, יש הרבה אנשים, אנשי מקצוע, שאומרים שזאת הסדרה הכי טובה שקורית עכשיו. כן, ולא בגלל העניין הזה של ה... לא בגלל, כן. לא בגלל, לא בגלל, אבל בנוסף. כן. ואני... כמו שהתגובות שאתה מקבל. זה סוג הדברים שעושים אותי אופטימי. אופטימי. אין הרבה דברים כאלה. שיעשו? כן, כן. זה סוג הדברים שעושים אותי. חשבתי על תוכנית בגלי צהל. נו, דבר איתי. לא, סתם. כאילו, תוכנית גלי צהל, שלום נורמן, איסה מדבר איתכם, השתלטתי על גלי צהל. עכשיו אנחנו, כל הצוות ערבים, חיילים פה. יש חיילת שם הקשורה. שקט, שקט. אנחנו משדרים עכשיו. סלאם עליכום. טוב. אוקיי, אני לא יודע אם ההומור הזה יעבור. לא יעבור, לא צריך, יחזירו. אני צוחק. ונגיד העובדה הזאת, והכוכבות שלך, אתה מרגיש נגיד... כוכבות. אל תגיד. אל תגיד. אתה יודע, לא מקבל הנחות בכל מיני חברות. בנתב"ג? בנתב"ג אני מקבל. דווקא נדבג זה נורא מצחיק, שלפני שהייתי סלב, הייתי נכנס, מפשיטים אותי לגמרי, ופתאום אותו בן אדם נכנס, מצטלמים איתו הקבטים וכל הזה. זאת אומרת, לא משקפים אותו, אלא מצלמים אותו. בדיוק. אז זה כבר היה שווה. זה מצחיק, לא? כבר היה שווה. אני נורא צחקתי בזה. ונניח בשכונה, בסביבה? בסביבה, בשכונה, העליתי את המחיר הדירה באמת, מבחינת השכונה שאני חי בה אולי. לא, סתם, זה צחוקים. זה צחוק, זה בדיחה. לא, אני יודע שמסתתר מאחורי הבדיחה הזאת סיפור. לא, הסיפור ש... איזה סיפור? עם ההוא שלא רצה להשכיר דירות לערבים, היה עניין כזה. כן, יש פה, ביפו, יש אנשים שלא מוכנים למכור לערבים. אז זה כל פעם, כאילו, אני אומר, למה, רבק, שנייה, כאילו, תכיר את הבן אדם, הוא יכול להיות טוב יותר מאח שלך. תיפתחו קצת, כאילו, באמת. אתה אוהב את מה שקורה ליפו? אוהב מה שקורה ליפו? נחדד את הנקודה. הרבה יהודים מגיעים עכשיו ליפו. כן, זה לא מפריע לי שמגיעים יהודים. זה לא, אף פעם יהודי, אף פעם לא היה... יש תושבי יפו מקוריים, מה שנקרא. כן, אבל יהודי זה לא מבחינתי כללה או איום. היהודי הוא בן אדם, כמוני כמו, הוא יכול לחיות יחד איתי, אבל לקבל את ה... אופי החיים שלי ולכבד אותי ואני אכבד אותו אבל אי אפשר לבוא ולגור ביפו ולהגיד תנמיכו את המסגדים למשל הווליום זאת אומרת זה כבר חוצפה רגע כאילו אתה בא לפה תכבד את האנשים שחיים פה או לחשוב שכל יפו נגיד זה חומוס אחד גדול צלחת של חומוס ענקית שהנה בא לא יש מאחורי זה גם אגן החומוס אגן החומוס לא אני אולי אני חושב שלקרוא ליפו יפו חומוס יפו חומוס. מה זה הסיפור הזה? היה איזה מחזה שרצית לעלות שנקרא Piece of Shit. אוי, זה כל הזמן הסתובב לי בראש המחזה. מה זה הדבר? זה אתה המצאת? כן, אני המצאתי. בגלל המצב הפוליטי. לא, אני קפצתי מהחומוס. כן, מהחומוס. חומוס וחרה, כאילו, מה זה, כאילו, מתקשר. לא, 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 לא. לא? לקחת את זה לא טוב. לא? לא. לא, לא יודע איך, קשרת את זה. שני קצוות של אותה מערכת. חומוס ופוליטיקה. שני קצוות של אותה מערכת.
אוקיי. לא היה לי רעיון, ועדיין יש לי, אבל אני מפתח אותו ליד ליד. זה על שלושה פוליטיקאים שהם לבושים כל כך יפה, הם מעונבים, וכל אחד מדבר על תוכנית שלום, ובשפה שהקהל לא מבין. ואז אחד מהם הולך, סליחה על המילה, לחרבן, לשירותים, והוא קם ויוצא הקאקי שלו ומחפש אותו. מה זאת אומרת? הקאקי. הקאקי זה בתור בן אדם. כאילו, מה אתה משחק? אני קאקי א'. כן, אני קאקי, והקאקי קם ומחפש את המקום שממנו הוא בא, את המולדת שלו. אוקיי. ומחפש את התחת, הרי. מרוב. והוא אומר, איפה ה... איפה המקום שלי? נכון. איפה עם האדמה, כביכול. וכמובן, גם הפוליטיקאי שני עושה צרכה ויוצא גם אותו... נכנס עוד שחקן בתפקיד קאקי בית. אותו חרה, ונפגשים חרה עם חרה. והם מחפשים את כל אחד מחפש את הבית שלו, נכון? כן. ואז הם מתחילים לריב, האם הבית הזה שעבר עכשיו זה שלו או של ההוא? הם מתחילים לריב של מי הבית הזה, של מי התחת בעצם. ומגיע הקאקי השלישי, שהוא דובר קצת אנגלית, והוא מציע לחלק את, את הבית הזה לאמצע. Okay. פלח אחד של התחת ופלח השני. ואז נשאר נקודת מחלוקת. זה נקרא piece of shit. כן. EA. פיס, כן. Okay. ואז נשאר נקודת המחלוקת של מי פי הטבעת. וואו. זה המחזה שחשבת לכתוב? אני לא אכתוב אותו. תשמע, אני ממליץ לך לשמור על העבודות שלך בתיאטרון. אני חושב ש... אל תזניח את המשחק. זה יהיה תיאטרון. אל תזניח את המשחק, אני אומר. אתה יודע, תלמד בעל פה טוב. כן, כן. תלך לאודישנים. תשמע, בסוף אני אעשה את זה, אני לא יודע. בסוף אני אעשה את זה, יש לי תחושה שבסוף אני אעשה את זה. חוץ מ עבודה ערבית שהולכת להיות עוד עונה, נכון? כן, היא נכתבת עכשיו עונה ערבית. וחוץ מה... דבר עם סייל שידבר איתי. טוב. וחוץ מה... התיאטרון שתכף מדבר עליו, מה אתה עוד עושה היום בתיאטרון? אני עושה בהצגה שנקראת אומנות, זה בתיאטרון חיפה עם נתן דטנר ואוהד קנולר. נתן גם ביים, והוא גם יש לו תוכנית רדיו פה בגלי צה"ל. בהחלט. והוא חמוד ומתוק. יאללה, שיר שני שבחרת... בהלוואן. בהלוואן. כן, זה להטוטן, מה שנקרא. להטוטן, מירעווד. מירעווד. שיר יפה. ماشي على أوتار مشدودة إيدي على جناب ممدودة بلا أي ضمان ولا شبكة أمان بهلوان بلا أي ضمان شبكت أمان بهلوان معلقة بين أرض وسما وريح مجنونة خطوة ورا خطوة على الحبل موتونة أي إشي بصير أي خلل صغير بطير أي إشي بصير أي خلل صغير بطير أنا دايما كنت هيك دايما عالآخر عالطرف وانتي دايما Thank you.
מירה עווד. נורמן איסה הוא האורח שלנו. דבר איתי על, על התיאטרון שלך. זה מקום שנקרא אלמינה, בתמיכה של מנהלת הנמל ביפו. הוקם מקום חדש שיש בו גם תיאטרון לילדים, גם סדנאות, גם הופעות בערב. עבדתי קשה במקום הזה, באמת עבדתי פיזית גם. מה זאת אומרת? צבעת וזה? כן, צבעתי, שיפצתי, אני וחבר טוב סלים שחדי, ואשתו סלמה, ואשתי גדעונה. ועשינו הכל, ואנחנו עובדים עדיין קשה. שזה עסק כלכלי? זה אתם... לא, ממש לא כלכלי, זה אפילו מסובסד, אפילו כרטיס להצגות עולה 20 שקלים, וסדנה זה עולה 10 שקלים, אז זה מסובסד מהנמל, ואנחנו כמעט ולא מרוויחים כלום. מה יש? מה אתה רוצה לעשות? למה אתה הולך על הדבר הזה? קודם כל, זה, יש פתגם בערבית שאומר, אלעב בוחדק תיג'רדי. يعني, שחק לבד, אתה תהיה הכי מרוצה. בלי וג'ע ראס, בלי שאף אחד מעליך, בלי שאף אחד יגיד לך מה לעשות וזה, ואתה עושה את האומנות שלך כמו שאתה. נשמע לי מהאזורים הבורגניים של הערבית. נכון, שתהיה עצמאי, תהיה... אל תהיה שכיר, כאילו. כן, לא, תהיה, תאמין מה שאתה עושה ותעשה אותו לבד, כי אף אחד, זה תמיד יגידו לך, לא, תעשה ככה, תשמע, אני חושב שהעניין הזה ככה וזה, לא, עזוב, תלך עם מה שאתה מאמין. טוב. ואני חושב שהעניין הזה קם בגלל מה שאני מאמין, ואני רוצה לעשות את האומנות שלי. כמו למשל ההצגה הזאת של ה-Piece of Shit, כמו מלא דברים שאני רוצה לעשות. הצגות ילדים, אני מת על הצגות ילדים, אני חולה על ילדים, אני אוהב אותם. אני... זה עבודה, הצגות ילדים זה עבודה משותפת שלך ושל אשתך, כן, נכון? כן, מגיעה... שהיא כותבת ואני מביים. וואלה. זכינו בפסטיבלים, בפסטיבל חיפה בשנה שעברה, בחופש לזוז, על ילד שיש לו הפרעת קשב וריכוז. שאני, שנתיים לפני זכינו בגילגמש, גילגולי גילגמש, גם פרס ראשון. כתבתי יחד עם יואב בר-לב הצגה שנקראת אחח בומטח בארמית, הופענו בכל העולם, אוזבקיסטן, ארמניה, ברצלונה, דרום קוריאה, יפן, וינה, אוסטרליה. מה אתה אומר? כן. וואה. ותשמע, אני אוהב את העולם הזה, אני אוהב את היצירה, אני אוהב להמציא, לעשות דברים שהם לא במיינסטרים, כביכול, ובגלל זה כאילו אמרתי, אוקיי, אני יכול לעשות את זה רק בבית שלי. עכשיו זה יהיה תיאטרון ערבי? זה לא, זה כלומר, תיאטרון. כלומר, נניח שאתה אומר הצגות ילדים. תיאטרון. זה, יש הצגות ילדים בעברית, יש הצגות ילדים בערבית, יש הצגות ילדים ללא מילים, יש סדנאות שישבו גם יהודים, גם ערבים, גם רוסים, גם אתיופים, גם ארמנים, גם צ'רקסים, לא אכפת לי מי יבוא. זה בית ליוצרים נקרא. נו, אז מה עוד? זה טוב. זה מעולה, זה מעולה, רק שאני צריך... מפחיד, כן, מפחיד ש... אתה יודע, אני... מה שמפחיד אותי אם זה יעצר, אבל זה יעצר רק מסיבה אחת שהקהל לא יגיע, זה הכל, אבל לא מבחינתי. אז נגיד מה אתה פותח, מה הולך להיות שם בהתחלה? הולך להיות הצגות כל יום שבת ב-11 בבוקר לילדים, ואחר כך יש סדנאות, וגם יום שלישי ב-5 הצגות לילדים וסדנאות. ובערב של ימי שבת יהיה הופעות מוזיקה שהיא יכולה להיות לכולם. ובימי שישי אנחנו הולכים לעשות תוכנית של להחזיר את הסרט יום שישי הערבי לקהל היהודי העברי. מה אתה אומר? שיבוא כן ויצפה בסרטים הנוסטלגיים שיהיו. מעולה, אבל מתי אתה הולך לעשות שם הצגת יחיד? הצגת יחיד כבר עשיתי, הצגת יחיד. אני יודע, עשית לפי סייד קשוע, נכון? כן, ערבים רובדים. כן, עשיתי, ואני לא חושב שזה נורא כיף לעשות הצגת יחיד. אז לא בשביל זה אתה עושה. לא, אני לא אוהב הצגת יחיד, כי זה אתה בודד, אתה לגמרי, ואני לא בן אדם שבודד, אני אוהב פרטנרים. אז כאילו, איך אומרים את המשפט הזה בערבית שאמרת לפני 3 דקות?
אלעב וחדק תיג'רדי. אבל לא. לא אלעב. נכון, אבל אלעב וחדק ברעיונות שלך, לא בהצגות שלך. לא, זה יש הבדל. אוקיי, אוקיי, אוקיי. בסדר גמור. זה ההצגות. וביימתי דווקא שתי הצגת יחיד שזכתה בתיאטרון נטו לפני כמה שנים. זה נקרא פשוטה של מיקי פלג. וזה רץ באבימה. כמה האלמנט החינוכי חשוב לך? לא כזה חשוב לי חינוכי. חשוב לי הפן של זה. חשוב לי להיות. באמת להיות ולהרגיש. ולחיות את הרגע הזה שאתה באמת נמצא באולם ואתה יושב ליד מישהו שאתה לא מכיר. זאת אומרת, זה מה שחשוב לי. פחות חשוב לי החינוכי, הפדגוגי, שאני לא בא לחנך אף אחד. שכל אחד יחנך את ה... לא, כי בשנים האחרונות, נניח בהצגות ילדים וככה, אז אין הצגה בלי נושא. אין הצגה בלי איזשהו אלמנט חינוכי. תשמע, אני יש לי... קבל את האחר... נגד אלימות. אני לא אוהב את זה, אני לא אוהב את זה. אבל אני לא אוהב את החינוך הזה, כי זה להכריח את המנגנון, כאילו להכריח ילד לחשוב כפי שהמבוגר חושב. אני אומר, תן לילד לחשוב מה שהוא חושב, ותתמוך בו. העניין הזה שנגיד, הצגות ילדים שעשיתי, התעסקתי עם מוות, עם פרידה של חבר מחבר, ואז צעקו עליי, אמרו לי, מה פתאום, איך אתה מכניס מוות לילדים, זה לילד? אמרתי, ילד צריך לדעת גם להיפרד מסבא, מסבתא, מזה. צריך לדעת, למה לא לחשוף אותו לדברים האלה? אז אני חושב, אני כנראה משהו אחר, אני חושב אחרת, אני חושב כן צריך לתת לילד לחשוב מה שהוא חושב ולתמוך בו. אלמינה, כך נקרא התיאטרון הזה, נכון? יאללה. שיר שלישי, יהיה טוב, דוד ברוזה. יהיה טוב, תמיד יהיה טוב. שכחתי את הדרך, אבל אני עוד כאן. ויהיה טוב, יהיה טוב, כן. לפעמים אני נשבע, אז הלילה אנשים חיים במתח, מחפשים סיבה לנשום, ובין שנאה לרצח, מדברים על השלום. שלות וגנרלים שחילקו לנו את המון לשלהם ולשלנו, מתי נראה את הסוף? או לבד נשיא מצרים
נורמן ניסאו, הערך שלנו למי שמצטרף אלינו. דיברנו על, על, על העובדה שהסנטימנט שבשיר הזה הוא סנטימנט שלא קיים היום. יש אנשים שאיבדו תקווה מהשלום, יש אנשים שלא איבדו תקווה, אבל התמימות הזאת, האופטימיות הזאת איננה. כן, אני חושב שאיבדנו את החלק מהילדות, חלק שצריך להיזכר בו כל הזמן. הוא קיים אצלנו בפנים, כל הגעגועים, כל הערכות, הרגשות, משהו מת בנו. ובאמת אני חושב שכן יש תקווה להחזיר את הילדות הזאת לכל בן אדם, שרק ינסה וזה יחזור כי זה קיים. אתה מרגיש מחובר לילדות שלך? אני לגמרי. לגמרי? לגמרי. מה, למשל? אני כל הזמן, אני כמו ילד, אני כמו אינפנטיל. באמת? כל הזמן אני שמח, אני עושה שטויות, אנשים סובלים ממני. תן לי דוגמה. לאיך, סתם אינפנטיליות. אני יכול להציק לך, נגיד, לנתק לך את הקבלים עכשיו. זה כאילו כן? אינפנטילי לגמרי, שאתה פתאום מתנתק עכשיו מכלי צהל. אבל אני יכול כאילו לצחוק מזה, זה נורא ילדותי בעיניי, אבל זה כיף, זה כיף, ואנשים לא יחסו עליי. אתה מבין? אז זה ילדות, זה ברגע שאתה עושה משהו באמת לא כועסים עליך, אבל מקבלים את זה. זה באמת צריך להתחבר למקום הנקי, הטהור הזה, שנקרא ילד. ילד זה טהור, זה משהו טהור לגמרי. אוקיי, שאלון, יש לנו שאלון בסוף התוכנית הזאת. בסדר, בוא תהיה איתי. מקצוע שהיית מוסיף או מוריד מתוכנית הלימודים? מוסיף לתוכנית, מוריד מתוכנית הלימודים? מוריד. ומה מוסיף במקום? תרבות. תרבות. אוקיי, אם היית היום חייב לחיות בארץ אחרת, שנה, איזה ארץ זה היה? מלטה. מלטה? כן. יוק. מה מלטה? לא יודע, אוהבת מלטה. אוהבת מלטה? כן. וואו. זה יפה. באמת? זה מזכיר לי פה, בגלל זה. אז לדוחתי הרבה. אוקיי, בסדר. אתה יכול לפרט כמה שאתה רוצה, ואפילו בכלל. יש לך חלום חוזר? לא, יש לי תמיד חלום חדש. באמת? כן. בלילה, אני מתכוון. לא, לא, אין לי. אין לי שום חלום חוזר. וחלום בחיים? חלום בחיים, לא, אין לי. באמת, באמת שאין לי. אתה לא בן אדם חולם? לא, אני לא חולמני, אני מעשי. אני אוהב לעשות כאילו מה שאני רוצה לעשות. וזה לא, אני לא חולם. המציאות. איזה מין אבא אתה? זה הילדים שלי יגידו, אבל אני חושב שכל הזמן אני מקבל חיבוקים, אז כנראה שאני אבא נהדר. כן, לא, אני אומר, אני שואל את זה גם בהקשר הזה של האינפנטיליות, זה יכול להיות אבא כיפי. בדיוק החיבור הזה בינינו, זה כל הזמן משחק כדורגל בבית, זה היסטרי. האם החיים שלך מספיק פוליטיים בעיניך? לא, לא מספיק. לא מספיק? לא. אוקיי. שאלה שאני לוקח בהשאלה מעמלי רוזנבלום, שעשתה לתוכנית הזאת תקופה גם, אם היית יכול לבחור כוח של גיבור על, איזה גיבור, איזה כוח היית מבקש? שיהיה לי? כן. של אלוהים. יש לו הרבה כוחות. כן, כן. תשמע, את כל הכוחות אתה רוצה. אז הולכים על הסוף, על הגדול, הכי גדול. כאילו, כן, שיהיה לי את הכוח הזה, כן. ולמרות שאתה לא איש חולם, תן לי תמונה שלך עוד 10 שנים. עם תיאטרון רפרטוארי ערבי שדובר בעברית גם בתל אביב. ועם סדרה בפריים. זה תמיד יהיה. זה תמיד יהיה. כן, וואו. חושב, כן. וואו. יפה. אם היית יכול לחזור לרגע בהיסטוריה, לא בחיים שלך, בהיסטוריה. לימי הביניים הייתי חוזר. כן? כן, מה? עם הסוסים וכל האבירים האלה, זה מקסים בעיניי, זה כל כך תיאטרלי, זה כל כך... גם פתאום האנשים הם יותר יפות, אני לא יודע למה, כאילו משהו בסמלות האלה, בכל ה... מלמלות האלה שיושבות על צפות וזה, ופתאום מה הוא נכנס וזה מוריד בחרב כך יפה. יש לך עכשיו אפשרות לבחור איזה תפקיד שאתה רוצה בתיאטרון? לא הייתי בוחר כלום. yeah. כן. yeah. הייתי בוחר כשיציעו לי. טוב. ולחזור לרגע בחיים שלך, לחזור לעוד פעם אחת לרגע בחיים שלך, לרגעים האלה שהייתי מופיע בחתונות ובשירה, כי זה כל כך כיף לי שאני שר. אני כאילו כל כולי שם ואני מתנתק מהמציאות. איזה שיר למשל? איזה שירים היית שר? שירים בערבית. דוגמה? כל מיני, אום כולתום, מוואלים כאלה. תשיר! מילה חדק ידוניה מן דלאלק ורד ירמי שבק אל הוואמה בן אחרי דן ורד
والحين قلتي هلا اقصد يا ضامي ورد لا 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 يفه כבודו מסלסל. מסלסל, כן. מה המילים אמרת? זה על אהבה, זה אהבה בדואית, מה שנקרא. אהבה בדואית, יפה. טוב, אולי פעם עשה... דואט. לא, אתה לא רוצה. לא, שעה עם מוזיקה כזאת, עם שירים, בסדר. מעולה, אז היית רוצה לחזור לשם. נורמן, נורמן ניסה, אני מאוד מודה לך על השיחה הזאת. תודה לך, תודה לך. הנה עוד הסיום שלנו. והנה התודות שלנו גם למאיה קוסובר העורכת. לנוגה ברגר, עורכת המשנה, לחברות המערכת שירי דודוביץ' ונועם פלג, לדור סוויסה שעל הביצוע הטכני לארכיון מעריב, שעוזר לנו לאייקאסט, ששם אתם יכולים למצוא אותנו באנשים בלילה, באייקאסט, גם באתר של גלי צהל כמובן. לילה טוב, אנשים בלילה. האזנתם לשידור חוזר של התוכנית אנשים בלילה, קובי מידן בשיחה אישית עם נורמן איסה. המשך האזנה נעימה ולילה טוב.